יומית עם הרב יצחק פנגר. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של השראה יומית, והפעם זהו, אחרי ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור. עכשיו עומד לפנינו המשימה הבאה של חג סוכות, צריך להתקיף מכל מיני כיוונים, ארבעת המינים, סוכה והושענא רבה, בסופו של דבר, פסגת החגים, שמחת תורה, שמיני עצרת. ננסה להבין קצת מה קורה, נגד מי בחגים האלה. זה מעבר חד, אתה יודע, מראש השנה עם נוראים, עשרת ימי תשובה עם כיפור, חתנו אל נורא עלילה, אוקיי, לחץ! פתאום, זמן שמחתנו, ככה מוגדר חג סוכות. נסה להבין איך אפשר להיות בשמחה כשאתה רואה סביבך, תראה, תפסו שישה מחבלים, חזק וברוך. זה נכון, זה בשורות טובות, זה משפר קצת המצב רוח, אבל עדיין אתה רואה שה-FDA כן יישאר, לא יישאר, חיסון שלישי, לא בוסטר, מה קורה? אנשים נדבקים עדיין, זאת אומרת, אנחנו צריכים למצוא איזושהי נוסחה, איזושהי סיסמה, כיצד אנחנו יכולים לזכות לשמחה בעזרת השם, כי זה מצוות החג. בעיקרה, מעבר לארבעת המינים וסוכה, יש לנו מצוות שמחה, והיית אך שמח, נאמר על חג סוכות. ננסה לראות איך להחליף סיסמה, איך עושים את זה ואיך זה קשור לאושר שלנו. אז איתי באולפן, לא אחר מאשר פה, מוטי קופר הטכנאי, ברדיו קול חי, שידור חי שעה 9:06, רדיו קול חי ב-93.92.8 FM, ובאולפני הידברות, מאיר לבוביץ' היקר, אנחנו פה בדיגיטל, ברשת, בכל מיני מקומות שונים. מי שרוצה גם לשמוע, גם לראות, יש לך אפשרות עכשיו, וגם בשידורים חוזרים. טוב, אז בואו נתחיל, יקיריי, 3-4, ו... חג סוכות. כל חג בתפילה, חז"ל תמצאו לנו את ההרגשה שאנחנו צריכים להרגיש בחג בשתי מילים. למשל, בזמן פסח, כאשר אנחנו מתפללים תפילות שלושה רגלים של פסח, אנחנו נגיד זמן חירותנו. זאת אומרת, כשאני נמצא בפסח, האווירה שלי צריכה להיות, אני יוצא ממצרים, יוצא משעבוד, יוצא מגלות לחופשי, ועוד 49 יום אני אגיע, בעזרת השם, לחג שבועות, כאשר אז אמרנו בתפילה, זמן מתן תורתנו. זאת אומרת, ההשקעה, המחשבה צריכה להיות, אני מקבל עכשיו את התורה, כמו שקיבלתי אז. ואז אנחנו מגיעים לרגל השלישי בחג סוכות, ופה קצת משתנה הדברים. במקום להגיד זמן סוכותינו, בסדר? או זמן ענני כבודנו, זה זכר ענני הכבוד כידוע, אנחנו אומרים זמן שמחתנו. המצווה והציווי על ידי בורא עולם, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, זה נאמר על חג הסוכות, ובאמת מתפרס על כל שאר החגים, אבל הבסיס נאמר כאן, בחג שלנו, לכן סתם חג במשנה, בגמרא, זה חג הסוכות, והיית אך שמח. אך בא למעט. כידוע, כשמוספים את המילה אך, אז זה בא למעט דבר מסוים. אז בחג הסוכות, אני רוצה שתהיה רק שמח. להיות, לשאוף, להיות בשמחה, 7 ימים, אפילו 8 אם עושים גם את שמחת תורה, כאשר כידוע, וכולם מכירים את זה, לא צריך לחזור מספר פעמים, אבל הגאון מבין לה, כאשר הוא נשאל מהי המצווה, לפי דעתו, הקשה ביותר, המאתגרת ביותר, הוא הצביע על המצווה הזאת, של להיות בשמחה, נון-סטופ, 24-8, אוקיי? להיות בשמחה תמידית, בלי עצבות, בלי ייאוש, בלי עצבים. אנחנו נלמד היום שהחוכמה כמעט הגדולה ביותר היא התאפקות מכעס. יכולתי גם לעצור לפני כן, החוכמה הכי גדולה זה התאפקות, שהיא רצות שנתחזק. אבל הרעיון העיקרי, אנחנו ננסה היום להבין. איך זה נוגע אלינו? חג הסוכות הוא זכר ליציאת מצרים. במקרו, כאשר מצמצמים את הרזולוציה, זכר לשני דברים, או הסוכות שעם ישראל עשה ביציאת מצרים, או הנס הגדול, וזה הדבר העיקרי, של שבעת ענני כבוד. עם ישראל, למעשה שהוא הולך 40 שנה במדבר, מלווים אותו מעבר למן שקיבלנו בזכות משה רבנו, זה היה המזון והמים שהיה בזכות מרים, אחותו, באר מים, מרים שליוותה את עם ישראל לאורך כל הצעדה במדבר 40 שנה. היה גם עוד דבר בזכות אהרון. וזה היה 7 ענני כבוד. 4 רוחות השמיים, למעלה, למטה וקדימה. 7 עננים כנגד זה, זכר לזה, 7 ימי הסוכות, שאנחנו יושבים בתוך סוכה,
צילה דהמנותה, כלשון הזוהר, בצל כביכול, תחת כנפיו של בורא עולם. אנחנו באים וחוסים תחת בורא עולם, וזה הרעיון של חג הסוכות. צא מדירת קווה, צא מהבית, ותעבור לדירת ארעי. יקירי, השבוע יצא לי לשמוע אדם שעבר התקף לב. אני אתן לכם כמה תובנות שהוא אמר. מבחינתי זה משנה חיים. מכיוון שאתה יודע, כל אחד מאיתנו רוצה לשמור על הבריאות שלו, והיא רצו שנשמור על הבריאות שלנו, והיא רצו שלנו בריאות איתנה ואריכות עם ושנים, אבל הבן אדם הזה באמת שמר. זאת אומרת, אני מכיר, אני ראיתי אותו. הוא נראה באמת אדם שהוא עוסק בספורט. לא תגיד עוסק בספורט, עושה הליכה 3 פעמים בשבוע. ממש עוסק בספורט. הוא גם נראה ככה, בסדר? חיצונית. הוא אדם שהוא אוכל בריא, כביכול, הוא לא מעשן. על פי כל הקריטריונים המדעיים, זה לא אמור לקרות לו, וגם הוא לא בן 99, בסדר? הבן אדם, סביבות גיל ה-50 פלוס, המתקדמות, מה שנקרא, ולצורך העניין זה לא אמור לקרות. אבל כשבורא עולם רוצה משהו, מי יגיד לו מה תעשה ומה תפעל? והוא אומר, תקשיב, אני הייתי בן אדם מאושר, הייתי בן אדם מצליחן, הייתי בן אדם ש... העריצו אותו, זאת אומרת, בקנה מידה הוא אדם מפורסם מאוד. אני לא אגיד את שמה, הוא לא משנה, אבל הוא אדם מפורסם מאוד. ובשלב מסוים, הוא אומר, אני לא האמנתי שיצאו המילים הבאות מהפה שלי. והמילים האלה היו, אני רוצה למות. שמה אתה אומר לי? אני רוצה למות. את זה אמרתי על מיטת חולי בבית החולים, כאשר אני מבין שהחיים כנראה, לפי השקפת עולמי אז, לא יחזרו למה שהיו, ואני כספורטאי שמשקיע בגוף שלי, משקיע בחיצוניות שלי, רואה מזה פירות, תקשיב, זה עבודה שלי, הוא משתתף בכל מיני סרטים, דברים כאלה, אז הוא צורך לנו גם אדם שהוא מסתכר מזה. זה החיים שלי, הרב. הישגים. והישגים בעיקר חיצוניים. פתאום אני נהיה חלש, פתאום אני נהיה שביר, פגיע, אני... לא תגיד בגיל מאוד מבוגר. אני מבין שהחיים לא ימשיכו כמו שהם היו, ואני נכנס לבמידה מסוימת של דיכאון. אני רוצה למות, כך הוא אומר. תקשיבו יקיריי, איך אפשר להיות בשמחה בחג הסוכות, כאשר יש דברים, חס ושלום, לא ברמה הזאת, אבל דברים לא צפויים, שפתאום קורים ופתאום מתרחשים, ולא קיווית, לא ציפית, לא התכוננת לזה. וכמובן ברזולוציה קטנה, פתאום הילדים, פתאום האישה והבעל וכדומה. אז למה קבעו חכמים? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קבע לנו את זה כמובן מראש, אבל למה תקנו לנו את המושג של שבעת עני הכבוד, שזה זכר ליציאת מצרים, אבל למה דווקא עכשיו? למה? מה קש... תראו, ענני הכבוד היו 40 שנה. תבחר כל תאריך אחר במהלך השנה, ובואו נעשה סוכות. אפשר לעשות את זה גם אחרי פסח, תקשיב. כמו חופש גדול כזה, שבוע אחרי שבוע, מה רע? למה דווקא אני חוזר? מצוות סוכה היא דווקא בחודש תשרי. הרבה דברים נאמרו על זה, מן הסתם אתם מכירים הרבה מאוד סיבות, כאשר יש אומרים שאולי חס ושלום נקצב לאדם גלות ביום כיפורים, כאשר הוא יוצא מביתו, גולה לסוכה, זה כפרת עוונות, אבל ברמה היותר בסיסית נקרא לזה, בעל מנורת המאור, בעל הספר מנורת המאור, אומר דבר מאוד פשוט. כיוון שזה חג האסיף גם, אנחנו מכנים את חג הסוכות, בדרך כלל רוב שלושת הרגלים מסתום סביב התבואה, החקלאות, זה מה שהיה עיסוקם העיקרי של עם ישראל דאז, ממילא זה חג האסיף. חג האסיף זה חג ההרגשה הטובה נקרא לזה. אתה אוסף את כל התבואה שלך, אתה מרגיש, אחי, תקשיב, עבדתי קשה, קורונה לא קורונה, אבל הבאתי אותה. תראה איזה תבועה, תראה איזה סחורה. זהו, אני מסודר. זה כמו להבדיל כל אלה הסוחרי אתרוגים. בסוף חג סוכות יושבים ואתה יודע, סופרים את המעות, את הכסף, לראות כמה עשינו, ברוך השם. כל אלה שיש להם חנויות של שיפוץ, מה שנקרא, אתה יודע, כלי בית, מסמרים, פטישים, זה הזמן שלהם, אחי. אז תקשיב, בסוף החג יושבים מרגישים, כאילו ברוך השם. אומר בעל מנורת המאור, בא בורא עולם לחנך אותנו
דווקא שאתה מרגיש הכי בפסגה שלך, ואתה מתחיל להתכונן לחורף, הוא אומר, להתחיל לסדר את הבית, שלא יהיה נזילות, גשמים, אתה מתבצר בדברים הקבועים שלך, אומר לך בורא עולם, צא, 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 צא החוצה. אל תיפול למלכודת של המושג שנקרא בחזל, כוחי ועוצם ידי. אני ואני. תראה איזה בית, תראה איזה כסף, צא חוצה, צא. לא משנה כמה עשיר אתה. אתה הולך לשבת סביב סוכה עם סכך של פסולת גורן ויקב. זה ההגדרה של, של, של הסכך, שזה החלק החשוב ביותר בסוכה. זה סתם במאמר מוסגר. גם אם אתה מרגיש לפעמים פסולת גורן ויקב, אתה מרגיש השם יעזור לי ולנפשי. בסוכות מרימים אותך עד למעלה, אתה הסכך, אחי, תקשיב. וגם אם אתה חושב שאין לך שום דבר, כהערבה, כידוע ארבעת המינים, כנגד ארבעה סוגים בעם ישראל, אבל גם יש כאלה אומרים שארבעת המינים הם כנגד ארבע תקופות בחייו של האדם. יש תקופות של אתרוג, אחי, שברוך השם, תורה, מעשים טובים, אתה מרגיש על הסוס, על הסוס, ברוך השם, העולם מחייך אליי. יש תקופה של לולב, ששם יש טעם, אין ריח, זאת אומרת, יש לך הצלחה בתחום אחד, תחום שני קצת מגמגם, מה שנקרא, לא כך הולך, יש לך הדס, אותו דבר, אבל ההפך, יש לך גם כן, יש לך ריח, אין לך טעם, גם, אתה יודע, חצי קורונה כזה, יש טעם, יש ריח, לא יודע מה קורה, אבל יש ערבה. ערבה, היום ככה יש רוצים להגיד שצריך שלושה מינים, כי ערבה היא בבידוד, כי אין לה טעם וריח. יופי. בקיצור, הנקודה העיקרית מבחינתנו, לדעת שגם אם אתה מרגיש תקופה של ערבה, אתה רואה שבחג הסוכות תמיד ירימו ויתנו לערבה לאלה שמרגישים ערבה, מרגישים שאין להם כלום, אין להם לא טעם ולא ריח, יתנו להם יום שלם, יום של הושענה רבה. בסדר? נכון שחובטים בהם בסוף, כי זה קצת להתעורר, אבל הערבה היא רעבה. מי שישאר רעב, מי שבאמת ירצה, יצליח. ולכן אנחנו יוצאים מהבית, לא משנה איזה גודל בית יש לך, אתה תעבור לסוכה, לרמה הכי פשוטה, יחד עם הזבובונים, ועם עוד כמה יצורים, לפחות אני, בקומת קרקע, אז זה מה שאנחנו הולכים לחוות, בכיף, בשמחה, חלק מהחוויה. ולכן הנקודה הזאת באה לחנך אותנו לא להתאפס לדברים. החיים מאוד דינמיים. תאריכו כל דבר קטן שיש לכם, תכף אני אסביר לכם. אומר הכלי הקר, זה רמוז בפסוק, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מה זה כל האזרח בישראל? רק אזרחי ארץ ישראל? לא, אלא הכוונה היא שכל אחד שמרגיש אזרח, הרי לקבל אזרחות, בארץ ישראל זאת יחסית קל. בארצות הברית נראה אותך מקבל אזרחות? אני רוצה לעבוד, גרין קארד, לא פשוט. אז כביכול, אומר הפסוק, כל האזרח בישראל, כדי שנוכל להבין עד כמה הדבר הזה חשוב, אני אצטט לכם, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. ממילא, אם אתה מרגיש אזרח, אז שב בסוכה קצת. תצא קצת מדירת קווה, ותתחיל להעריך את הרגע. ואני חוזר לידידנו, שחוטף, לא על אף אחד מישראל, את כיף לב, בוכה, שבור, אני רוצה למות, אבל אז מתחיל שינוי. אני אומר את זה לא על אף אחד מישראל, אני לא מחפש שאחד ושם יקרה משהו לא טוב לאנשים, אבל תדעו לכם שלפעמים דווקא איזה זעזוע מסוים, זעזוע מעצמנו, מהצורה שאנחנו מתפקדים, יכול להוציא מאיתנו דברים ששום דבר אחר לא מוציא מאיתנו. אז אנחנו לא מבקשים זמנים כאלה, אבל שוב צריך לקחת את כל ארבעת המינים ביחד, גם את התקופה של האתרוגים, אבל גם את התקופה של הערבות, ובלי אחד מהם שום דבר לא יקשר. זה המהות של הבן אדם. הוא אומר לי, תקשיב טוב, בשלב מסוים אני החלטתי כבר בבית החולים, אני לא הולך להיות. אתה יודע, מהאנשים הבכיינים האלה, רציתי להגיד המבוגרים, אבל זה לא מבוגרים בכיינים, זה גם צעירים בכיינים, זה לא משנה בכלל הגיל. זה יש אנשים שהם מתבכיינים על מר גורלם, ואני לא מזלזל, גם המצב שלא היה קשה. הוא אומר, יש לי עכשיו סיר, אז מה, אני אתבכיין, ותראה מה היה לי, ותראה איך קרה לי, ואיך זה יכול להיות, ולמה אני? ואז הוא מחליט לשנות גישה, יקיריי. כמה נקודות שקשורות לחג הסוכות ולאושר שלקחתי ממנו, אני אשתף אתכם. נקודה ראשונה, אומר, במקום לשאול, למה אני? למה אני? אני בריא, אני עושה ספורט, אני אוכל, מה קרה? למה אני? אמרתי, מה אני? מה זאת אומרת? מה אני יכול
ללמוד ממה שהיה, או מה אני יכול לשדרג אחרים ממה שעברתי. מה זאת אומרת? אולי אני יכול להיות, עכשיו דוגמה אומר, לאנשים שעברו לו, לאף אחד מישראל, התקף לב, והנה שיקמו את חייהם, חזרו לפעילות ספורטיבית, חזרו לתפקוד עד כמה שאפשר מלא. זאת אומרת, במקום לשאול למה אני, ולהתמרמר ולסגת אחורנית, אני יוצא מדירת קבע, אני יוצא מהקיבעון המחשבתי שלי, ועד הרבה מבין שהעולם מערי, וקיבלתי חישוב מסלול מחדש לתפקיד שלי בעולם. בורא עולם שמיעתי למשהו אחר. אני אפילו לא יודע למה אני מיועד. בוא נחווה את זה, בוא נשתקם, בוא נלמד, ובעזרת השם את הידע הזה נעביר הלאה. אז נקודה ראשונה, זה לא למה אני, אלא מה אני. בסדר? נקודה שנייה, הוא הגדיר לי את זה ככה. לב שבור. זה לא אומר אדם שבור, בסדר? לב שבור לא אומר אדם שבור. בואו נגדיר את זה עבורנו. אנחנו הרבה יותר גדולים מהצרות שלנו. יש תחום שאתה חלש בו, יש תחום שאת נופלת בו כל הזמן. התחום הזה לא מגדיר אותך, זה לא את. לב שבור זה לא אדם שבור, נכון? יש תחום מסוים שאני צריך להשתפר בו. יש תחום שאני צריך לשדרג אותו. נכון, לא אומר שלא. לא חושב שאני איזה מושלם. הרי אני חוזר, לא מזמן יצא לנו מיום כיפור, והיה לנו הרגשה אדירה. ויש כאלה שכבר הספיקו יפה מאוד, מה שנקרא להבדיל, לעשות דברים פחות טובים, כבר מיום כיפור, למרות שאומרים שסוכות זה יום הראשון לחישוב אבונות, אבל יש כאלה שהספיקו כבר די יפה, חז ושלום, לא מהמאזינים מהצופים שלי, אבל אתה יודע, בינינו קורה, קרה וכדומה, יש כזה, לפעמים התרת לחץ כזה, חם כיפור, זהו, אני קצת משתחרר, להיזהר, אני אומר את זה לעצמי להתחזק, כל אחד נתפוס את עצמו, לא לאבד השתרנות עכשיו, בואו ניכנס לסוכן, ניתן לה השראה של יום כיפור קצת להמשיך, חבל לבזבז אותה, אנחנו נקיים, את לחלכו. אז הנקודה הראשונה היא הייתה, לא למה אני, אלא מה אני יכול לשרת את העולם בעקבות החוויה שעברתי. דבר שני, לא להתחיל את הבחיונים לצורך העניין, אלא אדרבה, לקח את הנקודה הזאת של להבין שאני הרבה יותר גדול מהצרות שלי, ולב שבור לא אומר אדם שבור. חיסרון בתחום אחד לא צובע את כל החיים בשחור. הוא אומר, אתה יודע, הזמן שמחתנו, איך ולמה דווקא סוכות זה זמן שמחתנו? הוא אומר, כי אני חייתי בעולם של הישגים, עולם של חיצוניות. בוא נראה איזה רכב יש לך, בוא נראה כמה כסף יש לך, בוא נראה איך אתה נראה חיצונית, איזה פאה יש לך או איזה לא יודע מה. בוא נחפש משהו אמיתי, משהו פנימי, משהו פשוט, ארבעת המינים, ננענע אותם. הרמה הכי פשוטה, לוקחים קבוצת על-עלים, בגדול, כן, בוא, אתה יודע, פה איזה לולב, זה ענף, מכל הכבוד, הדס, אתה יודע, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה אותנו, אף אחד לא היה חושב על זה, נכון? בואו נהיה אמיתיים. אז הנקודה העיקרית עבורנו, נחפש את הפשטות וממנה נתקדם. והוא אומר, זה השיעור אדיר עבורי. הוא אומר, בעקבות ההתקף לב, הבנתי שכל הדברים האלה של החיצוניות, זה כל כך לא מגדיר מי זה הבן אדם. זה קליפה מסוימת, זה חליפה מסוימת. מה קורה בלב? מה קורה בפנים? ולכן זאת תהיה העבודה שלנו. העבודה שלנו צריכה להיות איך אני יכול לשדרג את עצמי. איך אני יכול בעזרת השם לצאת לדרך חדשה? איך עושים את זה? ואיך לא? זה נלמד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. בבית איתי. מאמין מתוך הנשמה עוד הפעם שיבוא משיח כבר תבוא עם כל זה אחכה לו. עכשיו בבית אתם מוזמנים לקום ולרקוד ולשים קול חי בפול ווליום ביחד עם עמי כהן. 1, 2, 1, 2, 3, hey! שיתממע
לא התיישנו וגם לא הפסקנו לקוות, ואף על פי שהתממע כל כך הרבה תפילות, כל כך הרבה דמעות, למרות כל הצרות ועול הקלויות, אלף פועמות בתפילה מתוך האפלה אל אור הגאולה. עוד לא עבדה האמונה, שיבוא, שיבוא מאמין מתוך הנשמה, שיבוא, שיבוא עם כל זה כל הצרות ועול הגלויות, הלב פועם עוד בתפילה מתוך האפלה אל אור הגאולה. עוד לא עבדה האמונה, שיבוא, שיבוא מאמין מתוך הנשמה, שיבוא, שיבוא עם כל זה. עמי, בוא נשמע אותם בבית, רק אתם. שיבוא מאמין מתוך, שיבוא עם כל זה אחכה לו, שיבוא, שיבוא מאמין מתוך הנשמה, שיבוא, שיבוא עם כל זה נחכה לו. תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו ממשיכים בחג הסוכות. אוקיי, קצת להתרענן, חבר'ה, אנחנו צריכים, נכון, את הסוכים קצת בבנייה של הסוכה, רצים עם ארבעת המינים עכשיו, לבדוק כשר לא כשר, אשריכם ישראל, לראות את זה, פשוט מרגש. ואנחנו קצת רוצים להבין איך אפשר להתחזק בזמן שמחתנו. זה המצווה, אחת העיקריות בחג הסוכות, וזה אתגר לא פשוט לכל אחד מאיתנו, כל שכן לכולנו, לא יודע, אפילו לא יכול להגיד לרווקים, לנשואים, עם הילדים, בלי ילדים, לכולם, אני חושב שזה מאתגר, ולכן אני אומר פעם, אדם שעובר את כיף לב, לפעמים חזרנו, אין חם כבעל הניסיון, ששם ישלח לכולנו רפואה שלמה ובריאות איתנה, לכולנו, אבל פתאום אתה מקבל איזה חישוב מסלול מחדש, ואתה מתחיל ללמוד את החיים קצת אחרת, אתה מתחיל להפסיק להתלונן, כי זה לא מקדם אותך, אתה יכול להיות בסוכה ולהמשיך להתלונן, והאמת שהמצטער פתור מן הסוכה, ככה רמו חז"ל, אתה מצטער, כאילו, לך הביתה, לך הביתה, לך, אין בעיה, תלך, לך, אתה פתור, אתה פתור. עכשיו, זה אמור להיות ההפסד הכי גדול של הבן אדם, כאילו שמוציאים אותו מהסוכה, שאתה פתור מהסוכה, אתה לא יכול טיפה להתגבר. אז נכון, אם יש חום קיצוני, אם יש משהו שהוא היה יוצא גם מהבית, אין לי בעיה. אבל הרעיון העיקרי, חז"ל מלמדים אותנו לא על כל צער מתבחיינים. זאת אומרת, אני אמור להמשיך להיות מסוגל, להיות בשמחה, גם אם קצת הפרעות סטנדרטיות מתרחשות. תראו איך התורה מחנכת אותנו, זה שיעור אדיר. זאת אומרת, לא משנה מה קורה, אם זה לא משהו אקסטרים, אתה אמור להישאר בסוכה, להמשיך לחייך, להמשיך להיות בשמחה. יפה, יהיה רצון שנצליח. אז אחת הדרכים שאותו אחד שעבר התקף לב אמר, א', אני לוקח את זה כשליחות, לא למה אני, למה אני, להתחיל לא להגדיר את עצמי עם כישלונות, אז נפלתי, נכון. זה לא מה שאני נפילה, מה שנקרא, שאני נפל. בסדר, אז זה לא יגדיר אותי, הלב השבור הזה, זה יעשה אותי משהו יותר מזה. ואז אנחנו רוצים להתמקד בדברים הקטנים. מתמקדים בדברים הקטנים.
להתמקד בדברים קטנים, זה שיח חג הסוכות, מי שרואה, האלה המדקדקים בהלכה, תראה איך אנשים בודקים אתרוגים, איך הם בודקים את הלולבים, הדסים, כל דבר, ואתה אומר, שמע, עזב אותך, זה כמה זרדים, כך נענע. לא, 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 לא. אתה תראה שאנשים הולכים ובודקים ורצים לרב, הרב, זה נקודה שחורה, לא נקודה שחורה. מקסים, ללמוד להתמקד בדברים הקטנים, והכוונה היא, מבחינתנו, גם לחיוב. לא להתאפס את הדברים הקטנים להתבחיין, אלא להעריך את הדברים הקטנים. להעריך את הדברים הקטנים, אל תזלזל בהם. זה עושה מה שנקרא, עושה את החיים יפים. לפעמים אתה יודע, דברים שגרתיים. אתה עובר בשורה של ירוקים. אתה מכיר את זה? רמזורים? עוד ירוק, עוד ירוק. וואו, הרגשה טובה. כוס קפה על הבוקר. יש דברים שהם כיפים, שבת בבוקר לשבת, להירגע. יש הרבה דברים קטנים, אבל ממש ממש כיפים. הצחוק של הילדים, וכן הלאה וכן הלאה. כל אחד מאיתנו ימצא את הדברים שעושים לו טוב, אבל הדברים הקטנים, וזה חג הסוכות, שתצא מהבית קצת, תתבונן קצת בדברים האלה, דברים נוספים. אל תגיד יום אחד אני. הוא אמר מה שלימד אותי, התקף לב, לא לדחות דברים. לא להגיד, אתה יודע, יום אחד בעזרת השם. המזרד השם הזה לא בטוח שיגיע, אתה יודע. נצל הזדמנויות. אם עכשיו אתה רוצה להגיד למישהו שאתה אוהב אותו, למי שאתה סולח לו, תגיד זה עכשיו, אל תדחה, יקיריי. ואני אומר את זה בכוונה, מכיוון שאתרוג היום עוד יכול לעלות 400 שקל. אבל מחר כבר, אני אומר לכם, עוד יומיים, כבר ערך שלו ירד ל-100 שקל, אותו אתרוג. אחרי החג, יום אחרי החג, אתרוג שעלה 1,000 שקל, ויש הרי כאלה גם אתרוגים כאלה הרי, אתרוג שעלה 1,000 שקל, יום אחרי החג. נו, לא שווה אפילו שקל, יקיריי, מה אני אעשה איתו, מה? נגמר, חלס, אפילו ריבה, אני, מה לא? 1,000 שקל, שקל, איך יכול, איך ירד המדד כל כך מהר? איך הערך של הדבר יורד? יקיריי, תנצלו הזדמנויות, אל תאמר שאפנה אשנה, שמא לא תיפנק, כלשון חז"ל. דבר נוסף, בוא נגדיר את זה ככה. בכל אינטראקציה חברתית, בכל פעם שאתם פוגשים מישהו, יש לכם שתי אפשרויות. או לרומם אותו, או להוריד אותו. או להחמיא לו, או לפגוע בו, לזלזל בו. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להיות באמת בשמחה, צריכים קצת עזרה, אני אגיד לכם את האמת. לבד זה קצת קשה. לכן אנחנו מזמינים מושפזין, והמושפזין יגיעו אלינו בעזרת השם בסוכות, והכוונה אנחנו לא לבד, מעבר להרגשה שבורא עולם איתנו, אז אדם צריך חברה, אדם צריך שיהיה איתו מישהו. אז ברמה הכללית, זה החברה של המשפחה שלנו. אנחנו ביחד בסוכר, כיף לא כיף, זה המציאות. תעזרו אחד לשני. מילה טובה, עידוד, פרגון. זה יהיה הרבה יותר קל לקיים את חג הסוכות. ואותו אדם סיים את השיחה איתי ואמר לי, תדע לך, פנגר, אני יכול היום להגיד שההתקף לב היה הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים. לא על אף אחד מישראל, תבינו את ההגדרה, אבל לפעמים בראייה רטרואקטיבית, שאתה יוצא מדירת קווה, אתה מתחיל להעריך את הבית שלך הרבה יותר, את מה שהיה לך הרבה יותר, וזה גם גורם שמחה אדירה למשך כל השנה כולה. ולכן, יקיריי, נקודה אחת אחרונה. הנקודה הזאת היא, אמר לי מישהו שהוא, תראה, לכל אחד מאיתנו יש סיסמאות. סיסמאות למחשב, סיסמה לטלפון, לא יודע, כל אחד שלו סיסמה למזוודה שלו מצידי. הוא אמר, בדרך כלל לא מחלפים סיסמאות. אתה יודע, פעם ב, לא יודע אם אתה צריך. הוא אומר, אני עובד בעבודה, בגלל הסיווג הביטחוני שלה, אני חייב להחליף סיסמה במחשב שלי כל 21 יום. ויש כמה חוקים, לא משנה מה צריך בתוך הסיסמה, אם זה מספרים, אם זה אותיות, אין כזה כאלה. אני חייב להחליף כל 21 יום. הוא אומר, לפנגר, אני החלטתי משהו, רעיון גאוני. אני פעם אחת שמעתי מבן אדם שהסיסמה שינתה לו את החיים. לא הבנתי איך סיסמה יכולה לשנות חיים. הוא אמר, מכיוון שצריך להקליד את הסיסמה כל הזמן, בחרתי לעצמי סיסמה שתגיד לי משהו. מה זאת אומרת? תנסו לחשוב על מילה, צמד מילים, שהיו מקדקדים לכם כל יום בראש, וכל יום הייתם צריכים להגיד אותה. תחשבו כמה זה שטיפת מוח, אני קורא לזה חיובית, שהיינו עושים לעצמנו. אז הוא החליט, הוא עבר תקופה מאוד קשה, אותו אחד עם הסיסמאות, הוא התגרש, לא משנה, עבר משבר גירושין לא פשוט בכלל, ואז הוא החליט שהסיסמה שלו, זה הסיסמה באנגלית, כן? אז אני אקרא לכם איך הוא כתב את זה. הוא כתב את זה, Forgive Strudel Her, לסלוח לה. הוא רוצה ללמוד לסלוח לאשתו. זה לא פשוט. אתה יודע, נכון שהכל לטובה,
אבל אחד שהתגרש אמר לי, אני הבנתי מה זה הכל לטובה. אשתי קראו לה טובה, ואחרי גירושין לקחה הכל. הכל לטובה. אתה מבין? אוקיי, לא משנה. אבל הנקודה העיקרית, זו הייתה הסיסמה שלו. Forgive strudel hair. הוא אחרי זה רוצה להפסיק לעשן, אז הוא כתב, quit strudel smoking forever. ארבע, ever. זאת אומרת, כביכול, אני רוצה להפסיק לעשן. זו הסיסמה. להפסיק לעשן עכשיו. כל מיני דברים שאתם רוצים לקדקד לכם בראש, תעשו את זה הסיסמה של המחשב שלכם, ותצטרכו אבל כל מיני להקליד את זה, לא פעם בשנה כזה כבר, המחשב זוכר את זה, הרב. לא, תעשו שהמחשב לא יזכור את זה, ותצטרכו להקליד במשך סתם דוגמה, אפילו כל חג הסוכות, או כל מה שתרצו, משהו שאתם רוצים לקדקד. וכמה שאני גם צריך לקדקד משהו, אפשר להצטרף לקבוצה שאנחנו קוראים לזה FHT Professionals. זאת אומרת, FHT Pro, לקחת את כל החומר שלמדנו ולהתחיל עכשיו לתרגל מפגש שבועי. זה יהיה דרך הזום בהתחלה, אבל זה גם יהיה פרונטלי פעם ב-40 יום. תקבלו את כל הפרטים. מי שרוצה, אפשר גם בטלפון לשמוע אותנו, מי שרוצה להצטרף, כל מי שהיה אי פעם בסדנאות שלנו ורוצה ללמוד, רוצה להשתדרג, רוצה לתרגל, כי תכלס בינינו עכשיו, אם מה שלא יחייב אותנו, אנחנו לא נעשה. אני ככה בשבת דיברתי עם הילדים ואמרתי שאם חז ושלום היהדות לא הייתה קיימת, היו צריכים להוציא דבר כזה. פשוט גאוני, גאוני, גאוני. כל המצוות, כל החגים, גאוני. בינינו עכשיו, אם לא היה שבוע שלם של תרגול כזה לצאת מהבית ולהעריך את הבית ולהעריך וכן הלאה ולהפסיק ליפול לכוחי ויוצאים ידים, היינו צריכים להמציא כזה דבר, כביכול. אבל אנחנו לא היינו ממציאים. והיינו עדיפים להישאר בבית. הרעיון יפה, הרב. אם לא יחייבו אותי, אני לא אעשה שום דבר. ולכן, להתחייב לשיעור שבועי, לתרגל ביחד. אז כל מי שהיה אי פעם או רוצה להתחיל מתחילים ולהתקדם איתנו, טלפון אחד לכל הפרטים. נא לרשום את הטלפון, אפשר גם דרך הוואטסאפ וגם דרך הטלפון הרגיל. הטלפון הוא כך, 053, רשמו, כן, אבל אני חוזר, 053-436-1311. אני חוזר, מי שרוצה פרטים על הסדנאות, מתחילת חודש חשוון, יוצאים לדרך בעזרת השם לשנות את העולם יחד. קראתי לזה פשוט לעשות טוב. פשוט לעשות טוב. מי שרוצה להיות חלק מהפרויקט שלנו, אז כך, 053-436-1311. 053-436-1311. זהו. היה לנו רק תוכנית אחת לחג סוכות. אין מה לעשות, הזמן קצר, המלאכה מרובה. אנחנו צריכים להתכונן לחג הסוכות, לזכור זמן שמחתנו. הזמן הקצר שנשאר, סיימו את הסוכה, ארבעת המינים, תעשו את זה בכיף, לא לריב עכשיו, חבל, אתם תיכנסו לתוך חג סוכות עצבניים, ואני אומר לכם, אין חוכמה כמעט, כהתאפקות מהכעס, התאפקות בכלל. עכשיו תתאפקו, דברו בצורה רגועה, שתפו, אבל תנסו להרבות, אהבה ואחווה, שלום ורעות, ותזכרו, הבן אדם הבא שתפגשו, יש שתי אפשרויות, או לרומם אותו, או להוריד אותו. הבחירה הנכונה היא מובנת מראש, אז שיהיה לנו חג שמח, בשורות טובות, ושיהיה לנו זמן לשמחתנו אמיתי. תודה רבה למוטי קופרי הטכנאי, מאיר ליבוביץ', מי שאיתנו בדיגיטל, תשארו, יש לנו אורח מעניין, שלום חג שמח ולהתראות. שמעתי על אישה אחת, שעברה תקופה קשה, ישבה עם עצמה ולכאורה חשבה, הכל בסדר אצלי בחיים. אני נשואה, יש לי ילדים, יש לי בית, לכאורה על פניו הכל בסדר, למה לא טוב לי בחיים? למה לא רגישה מאושרת? מה חסר לי? התלבטה, שהיא זוכרת איזושהי אישה מבוגרת שהייתה מתייעצת איתה מדי פעם, לא פסיכולוגית, לא יש מקצוע, מה שנקרא מזקנים תצא חוכמה. התחילה להתייעץ איתה. הגיעה לאותה אישה, שפכה את ליבה, אמרה לה, תקשיבי, לכאורה הכל בסדר. לא יודעת, לא טוב לי, לא טוב לי. האישה המבוגרת שמעה, ואז היא אמרה לה, לפי דעתי, את לא מעריכה את הטוב שיש סביבך. תקשיבי. ברור שכל אחד מאיתנו מבין בשכל, יש לי ילדים, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, יש לי בית, ברוך השם. את לא מרגישה את זה. קחי 10 דקות ביום, היא אמרה לה, לפני שאתה הולך לישון. תשחזרי את כל היום שלך, מרגע שקמת בבוקר ועד הרגע שאתה הולך לישון. ותנסי לראות האם משהו יעלה לך שאת מרגישה ככה את הטוב כלפי זה. לא מה שאת צריכה להודות, מה את מרגישה שאת צריכה להודות. ותרשמי לעצמך. היא החליטה למנף את הדבר הזה, ומעבר לחשוב על זה, היא החליטה לקחת תמונה אחת ביום. על משהו שמשמח אותה, משהו שמרגש אותה, משהו שפתאום אתה רואה, אתה אומר, וואלה, איזה כיף שיש לי את זה בחיים שלי. ואז אתה מסתכל על התמונות האלה, והייתי מציע לכל אחד מאיתנו לעשות את זה. תעשו לעצמם תיקייה.
צלמו בכל יום תמונה אחת. משהו שמח אתכם, מקרב אתכם, מעודד אתכם, שיש לכם בחיים, תאספו את זה. סוף השבוע אתה מסתכל על כל התמונות, אתה מסתכל, אתה רואה, וואלה, תראה איזה כיף לי בחיים. אבל לא רק זה, אני רוצה לספר לכם. אחד מהדברים שהיא סיפרה, שהיה לה קצת קשה עם בעלה. היא רצתה בעל יותר רומנטי, אתה יודע, יותר כאילו רגיש משהו. בעלה היה בעל טוב, מה שנקרא, אדם טוב, עובד לפרנסתו, אבא טוב, אבל לא בדיוק הבן אדם שהיא רצתה. עד שיום אחד, ככה הסתובבה 7 שנים מההרגשה, עד שיום אחד במבצע הזה של התמונות, היא יושבת במטבח ומחפשת משהו לצלם. ואז היא רואה שבעלה חותך עוגה לכל הילדים בבית. ולה הוא נותן את העוגה הגדולה, ונותן לה קודם. היא כל כך התרגשה, אמרת, איזה חמוד הוא, איזה חמוד הוא. אמרת, אף פעם לא שמתי לב, אבל הוא עושה את זה ככה כל יום. ואז התחילה להבחין בדברים קטנים, אבל מאוד משמעותיים שהוא עושה. ושאלו את בעלה, אחרי שהיא סיימה את הפרויקט הזה, אחרי שנה שלמה של תמונות, נו, מה אתה אומר לתמונות, על הפרויקט שהתחסת? ואז הוא אמר שפעם ראשונה, אחרי 8 שנים, הוא מרגיש שהוא מספיק טוב בשבילה. I'm enough for her. אני מספיק טוב בשבילה. והיא אומרת, לצערי שלקח לי 8 שנים להבחין את זה, אבל טוב מאוחר, שאף פעם לא. כל אחד מטעם שלו מלא טוב סביבו. תכירו בטוב, צלמו את זה, תעשו לכם תיקייה, ולא תשימו לב לפרטים קטנים שמשנים שינויים גדולים. שיהיה בהצלחה, כל טוב. תודה רבה שחזרתם אלינו ובפרוס עלינו חג הסוכות. אנחנו רוצים להיות מצד אחד מאוד מאושרים ושמחים ויופי יופי. אבל, 100%, יהיו אנשים שיאתגרו אתכם. יהיו אנשים שיגידו לכם משהו, יעשו לכם משהו, ידברו עליכם משהו, ואתם תצטרכו לשמור על איזשהו איזון של שמחה. איך עושים את זה? ואם מישהו פגע בנו, האם לסלוח לו או לא, כל זה עוד בוא נשמע מאלימלך רייך. שווה את הניסיון שלו וישתף אותנו. בוקר טוב אלימלך. בוקר טוב. תספר לנו קצת. אז ככה, לפני כאיזה 10 שנים, מגיע סוכות, כמובן סוכה, צריך בת סוכה. אתה בונה סוכה, מגיע לפני סוכות. בדיוק. צריך בת לבן כזה של הסוכות. בת לבן עם טבעות, כמו שצריך לכבד את המעמד. אני מחפש ונופל במקומון, מחפש. נופל, הנה יש לי פה שכן, למטה, מתקשר, אני צריך בת כזה, כזה, ככה טבעות, וכך וכך. בקיצור, מכין לי בת סוכה, מגיע סוכות, תולים אותו. היה בסדר. יופי, יופי של סוכות. Okay. אין תענוג עם המשפחה, ילדים, כמו שצריך. יפה. מתחילים שנה. שכנים טובים. שכנים טובים, מצוינים. אחרי כמה שנים בשכונה התחיל להיות איזושהי מחלוקת בין כמה אנשים ומגיע איזה יום אחד שאני נכנס לבית כנסת אחרי שהביאו רב שדיבר באמצע שבוע מגיע לבית כנסת מתחת לבית, אגב הייתי גבאי שם ואני רואה את העלונים של אותו רב שדיבר באמצע השבוע אתה מתפלל בבית כנסת, אתה גבאי שם. גבאי. רגיל, נורמלי, חברים טובים, כולם בסדר. נכון. אז שמשהו נכנס, מה שקרה איזשהו עכבר כזה נכנס, ואופ, מתחיל תסיסה והבית כנסת מתחלק לנגיד כביכול חצי-חצי. אלה חושבים ככה, אלה חושבים אחרת, ומתחיל קצת מכות, מה שנקרא, לא מכות, חס שלום, אבל דין ודברים, אוקיי, תוצח, וכדומה, מצב. ואז מגיע הרב, נותן דרשה בנושא הזה, אתה אומר, ואפילו שאלונים שהרב הזה מחלק, כאילו, תמצית הדברים שלו, ואז מה? כמובן שמגיעים אנשים שהם לא מהמקום בשביל להטיס את האש, כי... וואו. אם כבר, אז כבר. בכנסת נהיה כאילו, בכנסת של סלב. של, כן, של מחלוקת, של... וואו. מי נגד מי. כמובן שזה לקח את הצד שלו, זה לקח את הצד שלו, ואני לקחתי את הצד השלישי. שזה אומר? הצד השלישי הוא שכשאתה נכנס לבית כנסת, אתה בא להתפלל. אוקיי. אני יכול להיות בצד הזה, יכול להיות בצד הזה. כל אחד מבורך בבית כנסת, אבל אנחנו בבית כנסת לא מדברים על מריבות, לא על פוליטיקה. בבית כנסת באים להתפלל, כל אחד מבורך, הקדוש ברוך הוא מקבל את כולם. זאת אומרת, החלטת, אני מהאום. אני לא תופס צד. אני בא להתפלל, עזוב אותי עכשיו דעות כאלה ואחרות, אני בא להתפלל, מבחינתי זה המקום ללימוד תורה ותפילה, לא לפיקוחים.
להיות חבר עם כולם. זה מטרת הבית כנסת. כמובן, אני נכנס לבית כנסת, רואה את העלונים, לוקח אותם, אני עם הצד השלישי, לא זורק אותם בפח, לא מביא אותם לזה, או להוא, לוקח אותם, מכניס אותם במטבחון, ומי שמשמם לו באמצע תפילה, שיצא למטבחון, שישתה כוס קפה, וכמובן, נקרא את, את העלון. מגיע אותו תופר בדים של סוכות. אומר לי, אני מלך, יש לך בעיה עם זה? אתה יכול ללכת. יש עוד מלא בתי כנסיות. יש לך בעיה עם מצד אחד, נקרא לזה שזה? מצד אחד. אמרתי לו, אני לא בצד שלך או שלא, אני בצד של... לא, לא, אתה יכול ללכת. וואו. אחרי שבוע, שבועיים, אני עוזב את הבית כנסת. מה, כי הרגשת לא נעים כבר? כי לא נעים, הוא ביקש יפה, או לא יפה, הוא ביקש שאני אלך, אני הולך. ויש לו מקום בבית כנסת? זאת אומרת, הוא אדם... הוא מהמתיזים. הוא מאלה שמתיזים את האש, שבאים מי. וואו. מקומות אחרים, ו... וואו, הוא ממש כאילו יבוא אישי שהביאו לבית כנסת כדי לחזק צד מסוים. אני לוקח את ה... כמו שאומרים, את המזוודות שלי, עוזב את הבית כנסת. כמה זמן היית גבאי בבית כנסת הזה? שנתיים, שלוש, מהתחלת הבית כנסת. אז פתאום לקום ולעזוב זה לא קל. לא קל, אבל כשמבקשים ממך, אתה הולך. כי באתי מהצד של... בצד שלי של... פה לא מדברים על מריבות, לא מדברים על פוליטיקה, לא מדברים על... מדברים עם הקדוש ברוך הוא. מקסים, אוקיי. זה מה שעניין אותי. איך הרגשת? הרגשת טוב או הרגשת כאילו השפלה כזאת? כמובן פגוע. אבל שם בצד. סתם כאן אני עוצר שנייה. בראייה אחורנית. היית עושה אותו דבר או שהיית עומד על הזכויות שלך או שהיא סליחה מה בעוף אתה? או שלא, המהלך הזה אתה חושב שהוא מהלך נכון? לא, לא, למה להריב? כי אני בדיוק לא באתי בשביל המריבות. אני לא נמצא בבית כנסת בשביל המריבות. אני עושה את זה עוד פעם עכשיו באותה מידה. הייתי הולך. אני נמצא בבית כנסת בשביל... הייתי גבאי בשביל לעשות את העבודה שלי. ואם אני חושב שהדפים האלה הם לא המקום שלהם, אז אין מישהו אחר שיגיד לי, כן. שיבוא גבאי אחר, יגיד לי, אני נגד. אני בעד, אני נגד. הייתי עושה אותו דבר. לוקח את הדפים, מוציא אותם החוצה. לא זורק לפח, לא... אבל בכל אופן. אוקיי. בקיצור, אני עוזב את הבית כנסת, ואני אחפש בית כנסת אחר, יושב לי במקום שלי, הכל טוב ונעים. עובר זמן, עובר שנה, ועוד שנה, ועוד שנה. אותו שכן ניגש אליי בליל יום כיפור. וואו. הוא אומר לי, סליחה שאני עוצר אותך ככה, אני רואה שאתה לא מדבר איתי יותר. אמרתי לו, לא שאני לא מדבר איתך, אבל... רחוק מהעיניים, קרוב ללב, כמו שאומרים. הוא אומר לי, נראה לי שאני פגעתי בך. אמרתי לו, מה על מה? הוא אומר לי, אתה זוכר, הבית כנסת, סיפור כזה וכזה. אמרתי לו, אתה יודע מה? פגעת בי, נפגעתי באמת קשות, ביקשת ממני יפה לעזוב את הבית כנסת, עזבתי את הבית כנסת. אוקיי. אני לא נכנס לבית כנסת עם מריבות. אמרו לי, אתה יודע, אני חשבתי אחורה, הלכתי אחורה. ואני חושב שמה שעשיתי זה באמת דבר לא טוב. וואו, יפה. והיום יום כיפור, אז נכון, עבר עוד אחד ועוד אחד לפני, אבל הגיע הזמן לבקש סליחה. וואו, זאת אומרת, למרות שעברו כמה שנים עברו בערך, פחות או יותר? אולי שלוש, ארבע שנים. שלוש שנים. זאת אומרת, הוא עושה חשבון נפש כזה, והוא מבין, הוא רואה שאתה לא כתמול שלשום, והוא ניגש לה בערב יום כיפור עצמו. בליל יום כיפור. בליל יום כיפור עצמו, וואו, ביום כיפור עצמו. אנחנו חוזרים ממאיריב, וואו. בלית ערבית, נפגשים ברחוב, מתחת לבית. אני צריך לבקש ממך סליחה. איך הרגשת באותו רגע? הרגשתי באמת טוב ו... כמו שאמרתי לו, לא שיחקתי אותה, לא מגיע לי, כמו שהרב פנגר אמר. בטיפ היומי, שלא לשכוח. אני חשבתי כן לשכוח, אבל לא. אני לוקח את הטיפ ואומר לא לשכוח, באמת. ולהגיד לו, כן, פגעת בי.
שיהיה מודע לזה, שלא, שזה לא יבוא מ... זאת אומרת, אם אני כביכול מטטה את זה, זה עדיין נכנס, נשאר אצלי איפשהו בלב, אני לא באמת שכחתי את זה. בדיוק, וזה גם נשאר אצלו בלב ש... טוב, הוא כבר ביקש סליחה, אז אולי לא הייתי צריך לבקש. הוא כבר, כאילו, הוא כבר מחל לי, אולי לא הייתי צריך לבקש. אוקיי. אז בגלל זה אמרתי לו, כן, פגעת לי. ו... טוב, חזרנו להיות שכנים טובים. באותו רגע לא אמרת לו שאתה סולח לו? באותו רגע סלחתי לו. אין שום סיבה לא לסלוח. בפרט שהבן אדם מגיע בליל יום כיפור ואומר לך, תשמע, אני טעיתי. אז זה שיעור מאוד חשוב עבורנו, אני חושב שכל אחד מאיתנו לפעמים פוגע באנשים אחרים. אני חושב, טוב, זה יעבור בעזרת השם. אז א', לגשת ולבקש סליחה. על הצד אנחנו חושבים לך שפגענו, לבוא ולבקש סליחה. ואתם, אתה סלחת לו באותו זמן? בלב שלם, כמובן. אוקיי. Okay. וזהו, המשכנו, כל אחד המשך את החיים שלו. והשנה הגיע הזמן להגדיל את הסוכה, ברוך השם, הבית גדל. צריך בדים חדשים. בדים חדשים. ואני כמובן מחפש עוד פעם במקומות מי יביא לי בדים, במחיר הכי זול, במחיר הכי טוב, בד הכי טוב. פתאום אני נזכר באותו שכן. אני אומר, טוב, אני אזמין אצלו, אבל לא, אני רואה פה בכמה שקנים פחות. אז לא נזמין אצלו. אני מתחיל לעשות טלפונים, ואז פתאום עולה לי עוד פעם מחשבה. אולי מגיע לו שאני אזמין אצלו, כי דבר ראשון, אני מכיר את הבד הראשון שקיבלתי, היה מצוין. דבר שני, הבן אדם עשה בשבילי מאמץ אדיר, הוריד את כל, את כל כולו, אגו, בשביל לבוא לבקש סליחה. אולי אני אזמין אצלו. טוב, אבל יש מחירים. בקיצור, הוא נכנס לי לראש. וואו. הבן אדם לא יוצא מן הראש. אני אומר, זהו, אני לא בודק. אני אשלם כמה שאני אשלם, כמה שהוא מבקש, וכי וואו. מגיע לו. בן אדם עשה את כל המאמצים, מגיע לו לקבל את ה... זאת אומרת, אתה עושה ההפך מי לא תיקום ולא תיטור. במקום להגיד לו, בסדר, סלחתי לו, אבל אחי, בוא, זוז. כאילו, יש אנשים אחרים, לא שאני לא קם בו. יש מחירים יותר זולים, אבאלה. כאילו, זה לא שאני בכוונה לא הולך אליו. הוא המחיר הכי זול ואני לא הולך לפרינציפ. אני לא הולך, כי יש לי אופציות אחרות, ואתה מחליט למרות שיש אופציות אחרות. למרות זה... אולי נסגור מעגל. באמת נסגור מעגל. סגירת מעגל. לא דיברתי איתו על זה, כי זה לא... אני לא חושב שצריך... כן, אני קונה אצלך למרות ש... נכון, יפה, זה קצת לא סיכום. אין שום סיבה לעשות את זה, אבל אני אומר לו, זה... הבן אדם מוריד את כל האגו שלו, ומגיע לו שכמובן הפרנסה לא באה ממני, אבל הפרנסה שלו באה דרכי. כמובן שהייתי מוכן לעשות את זה. וואו. אז קניתי אצלו את הבדים. אז קניתי אצלו בדים, בדים יפים. מרוצה. לא נפרסם אותם. זה מרוצה, אבל... כן, מרוצה מאוד. זאת אומרת, עדיף לי לבקש גם סליחה, כי זה משתלם בשלב מסוים. זאת אומרת, הרי אנחנו לא... יש מישהו פעם אמר לי שאל תשרוף גשרים, כי אתה לא יודע אם אולי יום אחד צריך ללכת עליהם. אז מה שהוא עשה, במודע או לא במודע, כן? סתם, זה לא הייתה הכוונה שלו. תשמע, אולי אני הרוס, אני מאבד קליינט, אז הוא ביקש סליחה סתם כדי להיות מנש, כדי להיות בן אדם, ובסופו זה השתלם לו גם כלכלית, במידה מסוימת, שאתה קנית אצלו. מדהים. תמיד משתלם קשרים טובים עם אנשים, זה תמיד משתלם, גם ככה. לא מבחינת אינטרסים, אבל... להיות בן אדם, להיות בן אדם, לתת חיוך לבן אדם, להגיד שלום, זה תמיד יכול להביא אותנו למצב טוב ולא למצב גרוע, חלילה. אז מהניסיון שלך, אתה יודע, יש מחלוקות, דברים כאלה בכל מקום, אתה יודע, זה מאוד טבעי, כי אנחנו אנשים שונים, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, תמיד יהיה איזשהו חילוקי דעות איפשהו. מה היית מייעץ לאנשים שבאמת נמצאים באיזושהי מחלוקת כזאת, נמצאים בניסיון שלך? מחלוקת, כמו שאומרים, יש בכל מקום, על כל דבר אפשר למצוא מחלוקת. צריך לפעמים לדעת, גם אם יש מחלוקת בין שתי אנשים, בוא, אנחנו יכולים לחלוק. Okay. אתה חושב שחור, אני חושב לבן, אבל זה לא אומר שבגלל שאתה חושב שחור ואני חושב לבן, אז מחר, כשאתה... תעשה איזה שהוא משהו בבית שלך, אני... לא, כל מה שפנגר עושה, עזוב.
הוא חושב תמיד שחור. לא. אוקיי. הרב פנגר לא תמיד חושב שחור, ואני אלימלך לא תמיד חושב לבן. אז יכול להיות מחלוקת בינינו. תחום מסוים. בתחום מסוים. זה לא אומר שאנחנו צריכים לקחת את המחלוקת הזאת עד הסוף. מעניין. זה גם מה שאני תמיד אומר גם לאשתי או לילדים. אז נכון, אנחנו לא מסכימים עם כזה דבר, וזה טבעי וזה נורמלי. את באה מבית כזאת, אני באה מבית אחר. טבעי מאוד. אבל לא בגלל שיש בינינו ויכוח, אז אנחנו לוקחים את הוויכוח עד הסוף עם הילדים, ועם כל המשפחה, וואו. ועם האחרים, ועם כולם. מקסים. אותו דבר עם הילדים. הם רבים עם השכנה, או עם השכן, לוקחים את כל המשפחה ויאללה, מכניסים, עושים מלחמה שלמה. לא. וואו. ילדים רבים, תנו להם לריב, אבל על מה שצריך, בלי שניכנס כולם. לא להרחיב את המחלוקת. בדיוק. מקסים. אלימלך, תודה רבה רבה. אז למדנו קצת מתקשר עם הדברים שלמדנו בשיעור היום. לצורך העניין, גם אם יש לב שבור, זה לא אומר אדם שבור. גם אם יש לנו חילוקי דעות בתחום מסוים, יש הרי כל כך הרבה תחומים שאין לנו חילוקי דעות, בסדר? בוא לא ניתן נקודה אחת לצבוע את כל האזור בשחור, וגם אם אנחנו חלוקים בדעותינו, זה לא אומר שאנחנו צריכים עכשיו לפגוע או לא לכבד אדם אחר. תנו לו את המקום שלו, ואם יש, תנו את המקום, תרתם משמע, גם אם הוא גבי, מה שנקרא, אל תעיף אף אחד, זה פוגע, זה מעליב, אבל אם אתה גבר, מה שקרה, או גברת, תגשו, ולא רק, זהו, עברנו יום כיפור, עד חכו לי יום כיפור הבא, תגשו, תבקשו סליחה, ואם מבקשים לכם סליחה, אז אני אומר לך, אמרת את זה יפה מאוד, תסלחו, תסלחו במקום, הוא עשה כזה מאמץ, היא עשתה כזה מאמץ, התקשרה, ניסתה, היא ביטלה את כל האגו שלה, אל תזלזלו בזה, אלא תאריכו, בסופו של דבר, לבקש סליחה גם משתלם כאן גלכלית, מעבר לבחינות הרוחניות. אז אלימלך, תודה רבה רבה על הכל שהיית איתנו. תודה רבה לכולם. שמחה רבה, נאחל לכולם חג שמח. אמן. שנצליח לשמוח בסוכה. חבר'ה, בלי מריבות, מה שאומרים. מריבות בחוץ הסוכה, מה שנקרא. בחוץ הסוכה, אבל אם יש מריבות, אבל עם החיוך, לחזור. לחזור, תמיד לחזור כמה שיותר מהר וכמה שיותר טוב. בעזרת השם, חבל על כל רגע של מחלוקת, נחזור עם אהבה ואהבה, שלום ורעות, יש לנו בשורות טובות, חג שמח, ושנתראה ונשתמע אחרי החג. בשורות טובות, כל טוב, חג שמח.